גוטמן, נתחיל עם נתון שנתת לנו שהוא מסקרן מאוד. קבעת שרוב ההיריון מוקדש להתפתחות הראש והמוח של העובר. כן, תסביר. זה נורא פשוט להרגיש את זה. תסתכלי על תינוק, על ילוד שנולד בן יומו, הוא שוקל כ3 קילוגרם. המוח שלו שוקל כקילוגרם, ושאר הגוף 2 קילוגרם נוספים. כלומר, 30% מהמסה העוברית או המסה של הילוד היא בעצם מוח. קחי אותו 20 שנה לאחר מכן, הוא שוקל 80 קילוגרם. המוח שוקל קילו 200, קילו 400. כלומר, הוא לא גדל יותר. כמעט ולא. זאת אומרת, חלון ההזדמנויות הקצר והקריטי להתפתחות המוח, גם מבחינה איכותית וגם מבחינה כמותית, זה שלב ההיריון ותקופת ההנקה. על הנתון הזה, כדאי להוסיף ולהסביר שרוב רובו של המוח בנוי משומן. עד כמה שזה נשמע מפתיע, ועד כמה שזה נשמע לא מתוחכם. נכון. אבל רוב המוח, למרות התפקודים העילאיים שלו, הם בנויים משומן. אז שומן זה מילה מאוד גדולה, ויש הרבה מאוד סוגים של חומצות שומן, וחלקם יותר פשוטות וחלקם יותר מורכבות. אבל מרכיב עיקרי ברקמת השומן הזו במוח, אלה חומצות השומן מסוג אומגה 3, ובראשם חומצה ספציפית שנקראת DHA. אוקיי. זוהי אבן הבניין העיקרית של חומצות השומן במוח, ובעצם אבן הבניין העיקרית שחשובה להתפתחות המוח בתקופת ההיריון וההנקה. איך יודעים אם יש מחסור באחת מן החומצות האלה, נניח באומגה 3? זה מאוד פשוט. לא צריך למדוד את זה, ואין לזה בדיקות דם ואין לזה בדיקות מעבדה. יש המלצה מאוד ברורה וחד משמעית. לצרוך 2 מנות של דג בשבוע, גדולות, של 180-200 גרם. אבל בינינו, דוקטור גוטמן, מי אוכל 2 מנות דג בשבוע? בטח גדולות. ויש כאלה שחלק מהנשים בהיריון שאפילו לא יכולות להריח דגים. זה נכון. במיוחד בתקופת ההיריון. זה נכון. ואכן בישראל אנחנו לא צורכים מספיק דגים. ואכן בתקופת ההיריון, בגלל הצרבות והבחילות וההקאות והעניינים, לא בא לנו. והרגישות לא בא טוב בכלל, נכון. ריח הדגים והארומה שיש לתוספי האומגה 3. אז מה הפתרון? נשים נמצאות בחסר, ולכן נשים בהיריון צריכות באופן חד משמעי, ולשאלתך הראשונית, אמת או מיתוס, נכון. אמת, צריכות לצרוך אומגה 3, ובעיקר אומגה 3 עשירה ב-DHA. אוקיי. מחקרים הראו שנשים שהתזונה שלהם הייתה עשירה באומגה 3 מסוג DHA, הילודים היו מרוכזים יותר, בעלי תבניות שמיעה וראייה טובות יותר, בעלי תבנית שינה טובות יותר, יכולות חברתיות טובות יותר. אז חבל לנו לפספס, תקופת ההיריון זה בעצם חלון ההזדמנויות. אוקיי, נניח ואני לא אוהבת דגים, אני מניחה שיש כל מיני תוספים. אז מי באמת... שאגב, לפעמים יש, הקפסולות האלה, הן נורא מסריחות לפעמים. אז יש בשוק הרבה מאוד מותגים והרבה מאוד סוגים של אומגה 3, ובאמת רובן ככולן מבוססות על תוצרי דגים. נכון? על שמן דגים. ואכן יש להם תופעות לוואי כאלה ואחרות. ובהזדמנות הזאת ראוי לציין שיש היום מוצר חדש, שהוא עשיר מאוד באומגה 3 מסוג DHA, אבל הוא מבוסס על אצות. גם הדגים צורכים את האומגה שלהם מאצות. אז אנחנו הולכים ישר לבסיס, ולוקחים אומגה 3, עשירה ב-DHA, שמקורה ואין לו את הריח מאצות. של הדגים כשבולים את הקפסולה? הרבה פחות ריח, הרבה פחות טעם לוואי, הרבה פחות תחושת אי נעימות בבטן. מתאים לצמחוניות? מתאים לצמחוניות, מתאים לשוחרות איכות הסביבה, וכאלה שמתנגדות לדייג ופגיעה בדגה וכו' וכו'. מה מינון מומלץ לצריכה? המינון המומלץ הוא בין כדור ל2 ליום. עם אוכל, בלי אוכל, יש לזה משמעות? זה לא ממש משנה, זה מאוד, מאוד אישי. שמעתי אבל שגם... גם בתקופת ההיריון, וגם גם אחרי, בתקופת נכון? ההנקה, גם בתקופת ההנקה. למה דווקא בתקופת ההנקה? מה זה קשור? האומגה 3 עובר מצוין בחלב האם, עובר מצוין בחלב האם. מצוין, אוקיי. והמוח ממשיך להתפתח גם בתקופת ההנקה. תודה רבה לך, דוקטור גוטמן. ועכשיו אני רוצה לפנות לכל הצופות שלנו שנמצאות עכשיו בהיריון. היכנסו למאקו, ספרו לנו מה הטיפ שלכן לשמירה על בריאותכן בזמן ההיריון, ואולי תזכו בפרס, מתנת. פוטו, אומגה 3 מאצות, לנשים בתקופת הריון בהנקה. שוב תודה לשניכם, דוקטור גוטמן וצחי.